רואים את הגובה של ראיזה שעכשיו נמצאת בתוך הרחבה, הכדור הזה עולה, ו1-0! ומי? מעיין בן ישראל. איזה יופי של שער, מעיין בן ישראל במרכז הקישור של מ"ס קריית גת. מחלקה של הגיאר. לוריס בועדוע. המצוינת באמת עם 14. ג'קי מקייטן האחד והיחיד. כן, וכבר שער חמישי לשטיין שניידר. אבל ההתקפות מעבר המהירות של קריית גת מאוד מסוכנות, ואנחנו רואים טל פיינקזיץ' שעולה עכשיו גם כמגנה, עולה באמת לעשות את הרמה פה, אבל אנחנו רואים פה, בואו לא נשכח גם את ההחמצה של נצ'ולה. כדור הזה יוצא לקרן של מ"ס קריית גת. קטמון ירושלים שנייה עם 38 נקודות, עם קטמון מנצחת. שתי הקבוצות אותם נקודות. 41 נקודות, כשיש יישארו שני מחזורים לסיום העונה הסדירה לפני תחילת הפלייאוף. עד של דלת. יופי של עבודה של איתף אלקייסי. הבעיה אצל קטמון ירושלים... 5 דקות התוספת. כן. היה את הפציעות, הבעיה של קורדרי, גם שם את הפריה, במיוחד בקישור. הנה הקרן, הכדור הזה עולה גבוה, וזה פוגע במשקוף, עוד ניסיון אחד, וזה מורחק על ידי דואה מהקו, והכדור הזה עדיין לא יצא לחוץ, בלרוס רודפת. ויש ריקה לנגיעת יד, לא אומר מנשה משיח. ביטף יוצאת להתקפה מתפרץ, אבל חייבת להוציא את הכדור כמה שיותר מהר. ולא מסרה טוב, פיצה את רוזה. נכון, נכון. כן, את בלרוס. של מ"ס קריית גת, 71 דקות. הכדור הזה מסתובב. יובל רובינשטיין הייתה שם. ראיזה מגיעה למצבים של נגיחה, ונראה משחק ראש טוב. הראשונה לפני כולן, דניאלה אלנה. עזבה לחלוטין את התפקיד שלה. היא משחקת קשרית, לוקחת כל כדור ראשון בראש. הם שומרים שם. עמדת השרון בגרונדמן ועלתה לרבע הגמר, עברה שם את כישרונות חדרה בהערכה עם 3-0 אחרי 0-0 בתום 90 דקות, ותשחק עם הפועל באר שבע ב5 במאי בחצי הגמר. מעיין בדקה השביעית, שער מהיר שנתן להן שקט, אבל זה שקט שהוא קצת מטעה. תמיד כשנותנים את השערים בדקות הראשונות של המשחק, אז אתה בדרך כלל הולך אחורה. וקטמון טובה יותר. בדיוק בדקות האלו, כן, אפשר באמת לראות את קטמון התעוררה, אבל ההתקפות מעבר המהירות של קריית גת מאוד מסוכנות. אבל השליטה היא של הפועל ירושלים עם הדס מורין, הפועל קטמון ירושלים עם ג'אנט הגיאר. והן פשוט מרחיקות את הכדור. כן, פעם אחר פעם. משחק שבאמת מאוד מאוד חשוב לשתי הקבוצות, אחת רוצה להתרחק, השנייה רוצה לצמצם ולהיות במאבק של המרוץ של האליפות. כן, והניצחון הזכרנו במחזור ה-12 של האלופה מקריית גת היה הראשון על הפועל קטמון ירושלים אחרי 4 לנצ'ולה שלא מגיע. כל המסירות אבל של השחקניות של קטמון כל הזמן מגיעות מבחינה הרבה כדורי גובה לעבר נצ'ולה, במקום לשחק על הארץ, לתת למקום שהיא תרוק בטענות, הם יכולות לבוא רק לעצמם בטענות. הדקה ה-8 סוזן דואה